la gente reacciona a ti. Guay, eso es aquí. Cal Paolam Livnot. I'm so excited. Baba. Ah, okay, that's what he said. תראי, חכה פה, כשאתה חותך אותה עם הלייזר? איך זה ממיס את הלייזר? ממיס את החתיכות. ככה. אני חושב שאת צריכה להגיד תודה שאין לי מכונת חיתוך לייזר. Because otherwise you'd be a big deep shit. בדיוק אותו כמה מחשבה שלי אין את הקריקט. האמת שלפני יומיים בדיוק קצת דגדג לי לקנות לך את הקריקט. את יודעת למה? כי הבנתי שאפשר לחתוך את כל התוכניות איתו. אני רוצה להשאיר את זה. אני לא רוצה להוציא את השאר. אלק, רציתי לקנות לך את הקריקט. תראה, את רואה את ה...